ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות להיקרביץ מציג אורז בסמטי עם עדשים קיצ'רי מהמטבח העיראקי, מאוד טעים וקל להכנה. הוספתי שקדים, אגוזים וצימוקים אפויים. יש לכם יופי של אורז, מפנק וטעים לכל המשפחה, שופר וצמחוני וטבעוני וגם מאוד בריא. אני להיקרביץ מהמטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו. בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני לי קרביץ. והיום אנחנו נכין אורז עם עדשים קיצ'רי מהמטבח העיראקי של אמא שלי יהודית. מאוד טעים, קל להכנה וממש טעים, מפנק לכל המשפחה. אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים אורז או בסמטי או פרסי. ועוד אנחנו צריכים עדשים שלמות, אדומות, לא ירוקות, לא חומות, כי הם לא יתבשלו לכם במהלך הבישול של האורז, זה לא מספיק הזמן. עכשיו, על כל שתי כוסות של אורז, אני צריכה כוס אחת של עדשים. אני הכפלתי את הכמויות, שמתי 4 כוסות של אורז ושתי כוסות של עדשים. אוקיי? אז אתם יכולים לחלק את זה לחצי. לא משנה באיזה כוסות אתם עושים, העיקר לפי אותו יחס, על כל שתי כוסות של אורז, כוס אחת של עדשים. אוקיי? אז יש לי כאן 4 כוסות אורז, שתי כוסות עדשים. כולם נקיים, שטופים, סיננתי, כולל את האורז. אפשר אורז פרסי ואפשר אורז בסמטי. אני השתמשתי כאן בבסמטי, אז כל אחד יכין לפי מה שהוא רוצה. עוד אנחנו צריכים מים רותחים. אנחנו צריכים שמן או קנולה או חמניות. אנחנו צריכים שום. או צריכים מלח, פלפל. ואפשר גם כמון וקורקום. אפשר לוותר על הקורקום, אפשר רק כמון. ואם תרצו אחר כך לשים ככה שקדים פרוסות, בבקשה. אז זה מאוד קל, ואנחנו ניגש להכין את זה. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת ציר, לשים על כל גז רגיל שיש לכם. לקחתי סיר רחב, שיהיה לו יותר קל להתבשל על הקיריים האלה. אני שמה את האורז שלי. את העדשים. עכשיו אני מיישרת מעט. אני פשוט שמה מים חמים. אז אני צריכה לשים מים חמים, רותחים, שהם יהיו סנטימטר מעל גובה האורז והעדשים. אני לא מודדת מים בכוסות, אני פשוט שמה גובה של 1 סנטימטר מים רותחים מעל גובה האורז והעדשים שלי. אז כמה שצריך בערך, אתם רואים, יש לי כמעט סנטימטר או טיפה, בערך טיפה סנטימטר, יש משהו כזה, אתם רואים? אוקיי, עכשיו אני מוסיפה לכאן מלח. אז תלוי כמה אורז הכנתם, אני אלך כאן על ככפית וחצי. תטעמו את המים שהם מלוחים מספיק, ואם הם לא מלוחים מספיק אז פשוט עכשיו תוסיפו עוד טיפה של מלח. אוקיי? עכשיו אני מביאה את זה לידי רתיחה. אתם רואים, זה הגיע לידי רתיחה. אני הוספתי עוד כחצי כפית של מלח. ראיתי שחסר מלח, אז הוספתי עוד כחצי כפית. עכשיו מה שאני עושה, מנמיכים את האש לאש קטנה.
ומבשלים מלש קטנה בסיר מכוסה כ-17 עד 20 דקות עד שהאורז שלנו מוכן וכמובן העדשים. זהו, ואנחנו נחכה, אחר כך נכין את השמן עם השום והכמון ואנחנו פשוט שופכים מעל. אז נתראה בעוד כ-20 דקות בערך. זהו, זה מוכן. עכשיו אני מכינה את השום עם השמן שלנו והתבלינים. אז כמה זמן שצריך עד שהכל מוכן, כולל העדשים, על אש קטנה. אז כך, על כל אש, מה שיש לכם בבית, אני שמה סיר. אני שמה שמן קנולה או חמניות, לא שמן זית. מכיוון שלא שמנו שום שומן בתוך האורז, אז צריך כאן שומן. 1, 2, 3, 4. וחצי בערך, כן? שהשמן לא יהיה יותר מדי חם, ועכשיו אנחנו צריכים לשים את השום שלנו. אז כך, יש לי כאן שום קטוש מוכן. אתם יכולים שום שיניים ככה שאתם קטשתם אותם לבד. אני אשים בערך כף, זה בערך 4-5 שיני שום. עכשיו אנחנו צריכים לערבב שזה לא יישרף לנו, תוך כדי, אז לא על אש גבוהה, כן? תוך כדי אני אשים תבלין של כמון, כן? נשים כף שטוחה, אוקיי? טיפה של כורכום, אנחנו פותחים את הטעמים, בערך כרבע כפית, אבל לא חייבים. אז לא לשרוף, לערבב כל הזמן, שתקף השום הוא טיפה יהיה יותר ככה זהוב בעיר, וזהו, לא לשרוף. אז זה כמות השומן היחידית שיש כאן. עכשיו הטעמים יותר נפתחים, והתבלינים הרבה יותר טעימים. עוד טיפה. נשתדל שלא לשרוף באמת את השום, אחרת זה הופך להיות מר. מיד אנחנו נוריד את זה מהאש. עכשיו אני פשוט לוקחת את האורז ולא על האש, כן? פשוט לשפוך את כל השמן עם השום והתבלינים מעל. וכעת אני מערבבת, לא לעשות קוויץ', לערבב שהטעמים ייכנסו פנימה. וזהו, לערבב היטב. יש לנו אורז קיצ'רי בסגנון עיראקי של סבתא יהודית. אז תכינו, זה גם פרווה, גם צמחוני וגם טבעוני. אם אתם רוצים להכין עם עוד יותר תבלינים, יותר מטובל, אתם מוזמנים להוסיף יותר ככה תבלין של כמון, מה שאתם רוצים. אז תודה רבה למי שהייתי בערוץ, אני להקרביץ ממטבח בקלי קלות, איזה כיף שאתם איתי כאן בערוץ, יש תמיד מתכונים טעימים ומגוונים מכל הסוגים, שיהיה לכם ככה בכיף. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי. זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אז תגישו ככה, אפשר ככה לפזר שקדים אפויים, ככה פלחים.
אפשר את צימוקים, זה גם יהיה טעים. ואפשר גם כך. אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי.